שלום, כאן חנוך מסולו, לימודי אילוסטרטור, לימודים אונליין אחד על אחד, עם מורים פרטיים שמחוברים למחשב שלכם ומלמדים אתכם אחד על אחד אונליין מהבית, איך לסרטט ולאייר בצורה דיגיטלית בתוכנת האילוסטרטור, תוכנה מדהימה להכנת לוגוים ושימושית מאוד בסרטוט ואיור דיגיטלי. הסרטון הזה מחולק לשני חלקים, בחלק הראשון יראה לכם את היכולות שלה ובחלק השני אתם תוכלו לראות איך בעצם הדברים נעשים. אז יש לנו פה כמה דברים, יש לנו כאן בעצם חלקים שבעצם סרוטטו בתוכנה, אנחנו יכולים לראות את זה, את כל החלקים האלה, אני אעשה פה קוטרול Z כמה פעמים Z, כדי שתוכלו לראות את הדברים האלה, וכאן בעצם אנחנו נוכל לעשות קוטרול ו-Y ולראות איך כל הדברים האלה בעצם נבנו. אם אני אעבור למקום אחר, יש לנו פה את הארון, גם כן הוא מחובר לחלקים שונים, אנחנו יכולים לראות פה כל גוון וכל צבע, אלה בעצם החלקים שנבנו מהארון. יש לנו כאן סלון שבעצם גם כן סרוטט והוא יער בתוכנת אילוסטרטור, שולחן וכיסאות גם. כמובן שבסרטון הבא אתם תוכלו לראות את כל הדברים האלה, איך הם עוצבו ואיך בעצם עושים את כל הדברים האלה, הכל פה בין נעשה. ויש לכם פה את הבניין הזה שנבנה ובעצם נעשה בתוכנת אילוסטרטור, אני יכול להתקרב אליכם בצורה, להתקרב לתמונה בצורה טיפה יותר ברורה ולראות שבעצם כל חלק כאן הוא חלק בעצם חלק נפרד, אפשר פשוט להזיז את זה ולראות שבעצם אנחנו בעצם עשינו את ההדמיה לפי הדרישות של הסרטוט. עכשיו, היכולות של התוכנה מאוד מאוד גבוהות, תוכלו לדעת ולצייר ולתת לכם פה מידות לכל דבר ולתת פה הדגמות וסרטוט לאו דווקא של בניינים ודברים כאלה, בעצם הראינו לכם פה את כל הגוונים, אם זה שולחן וכיסאות, ואם זה סלון, ואם זה ארון, או לדוגמה סתם סרטוט של בניין ואזור. בחלק השני של הסרטון תוכלו לראות בעצם איך עובדים על זה, ואיך בעצם יוצרים את הדברים האלה בצורה פרטית. אז כבר... שלום, כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור, לימודי סרטוט וציור דיגיטלי. מה שבעצם אני הולך להראות לכם היום זה על יכולות תוכנת האילוסטרטור, תוכנה מדהימה שמשתמשים בה המון סרטטים ומכינים בסקיצות ממוחשבות. אני אתן לכם פה כמה טיפים ואראה לכם את יכולות התוכנה. כמובן שהסרטון הוא קצר, בסוף הסרטון תוכלו להקיש בקישור שנמצא מתחת לסרטון או לבקר אותנו באתר בסולו לימוד האילוסטרטור. ולראות איך אתם גם אתם יכולים ללמוד מהבית אונליין אחד אל אחד עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב ולמדים אתכם את סודות האילוסטרטור. הלימודים מתבצעים בשיטה אישית אחד אל אחד עם מתכונת אישית ומכוונת לצרכים אישיים של כל תלמיד. כמובן שתוכלו לקבל באתר טיפים, טריקים ועוד כל מיני דברים. אז בואו נראה איך אנחנו בעצם גורמים לכם להבין על יכולות תוכנת לימוד אילוסטרטור. אז קודם כל יש לנו פה איזשהו כל מיני כלים, יש פה חץ שחור, ריבועים, עיגולים ועוד אלפי כלים. אני אראה לכם ממש טיפים מאוד קטנים. אני יכול לצייר לי כאן איזשהו ריבוע, ויש לכם כאן חץ שחור, חץ לבן, שבעצם החץ הלבן הוא מאפשר לגעת לי בנקודות, והחץ השחור הוא בעצם מאפשר להגדיל ולהקטין את האלמנט. אבל בואו ניתן כאן שחור לבן, יש לכם פה את האפשרות של שחור לבן, ולעבוד אך ורק בקווי מתאר. אז אם אני נגיד לוקח את הריבוע שיצרתי קודם, אני יכול לשכפל אותו עם Alt ולהביא אותו לפה בקו ישר. אני יכול לקחת את האזור הזה ופשוט למשוך אותו כלפי מטה וליצור לי בשנייה פרספקטיבה. ואם אני אשכפל את זה שוב פעם עם Alt, אני אוכל להביא את זה גם כן לכיוון הזה. שוב פעם אני אקח גם את זה ואני אשכפל אותו עם Alt לכאן. הכי חשוב שזה יגיע בקו ישר. כמובן שאפשר לצייר פה דיוק ולעשות קוטרול Z ולחזור אחורה, כי טעיתי פה ולא ממש הכפלתי פה מה שרציתי. אקח אותו מה שישים אותו כאן. אפשר לעבוד קצת עם קוטרול פלוס ולראות את החוסר דיוק שלי, ועל ידי הקלקות במקלדת עם החצים אתם יכולים לסדר את זה. אני אעשה כאן קוטרול ו-0 ואני אגיע למצב של תצוגה כללית לכל המסמך. כשאני על החץ הלבן אני יכול לבוא לפה ולבחור אך ורק את הנקודות האלה, העליוניות, ולבוא ופשוט להדביק לי אותו ממש על האזור הזה. אילוסטרטור עוזרת לכם שהוא ידבק לכם על הנקודות. לאחר מכן אני יכול לעשות כאן מכה שימני, Arrange ו-Bring to Front. עכשיו באיזשהו מקום אנחנו הבנו את המצב של פרספקטיבה.
אבל אם אני רוצה לתת נפח בצורה יותר מדויקת, אם זה גובה ואם זה רוחב ועוד מיליון פרמטרים אחרים, יש לכם כאן חלון שנקרא Windows, ואני יכול לבוא לכאן לבחור את הטרנספורם שלי, או הקיצור שלו זה Shift ו-F8, וכאן בעצם אני יכול לבחור את כל האזור הזה ולהגיד לו שאני רוצה שכל הרוחב שלו נגיד יהיה 200 מילימטר או 85 מילימטר אם אני רוצה, וגם את הגובה שלו בעצם אני יכול לתת לו כאן, נגיד בוא ניתן לו כאן 100, שאנחנו ניתן לו כאן רוחב טיפה יותר גדול. אז אנחנו כבר קיבלנו משהו, כמובן שאני יכול לבוא לדופן העליונה ופשוט לשכפל אותה עם Alt, וישים את זה בדיוק כאן, ופשוט עם Alt שוב פעם אתם משכפלים ויוצרים לכם כאן איזשהו נפח. האילוסטור היא מדהימה מאוד לתוכנות, בתור תוכנת סרטוט, היא מאפשרת לכם פשוט לעבוד בצורה חופשית ולהביא כל סרטוט שאתם רק רוצים. כמובן שגם את הריבוע שפה יש, אני יכול לתת למכה שמניע גלו Arrange Bring to Front, וגם לריבוע הזה שעשיתי כאן קודם ועיבדתי אותו Arrange ו-Bring to Front, וקיבלנו את זה. זאת צורה בסיסית של ציור וסרטוט של איזושהי תיבה. ניקח את כל האזור הזה, ישים אותו בינתיים כאן, אנחנו נחזור אליו כנראה, ובואו ניצור לנו כאן איזשהו משהו אחר, נגיד אני בונה לי ויוצר לי פרספקטיבה של מדרגות נגיד, אני יכול לקחת את זה עם חץ השחור ולשכפל לי אותו גם כן עם Alt, לקחת את כל האזור התחתון כמובן עם חץ הלבן, החץ השחור הוא מגדיל ומקטין את הגרפיקות, מסובב כמובן, החץ הלבן איתו אתם בעצם יכולים לגעת ב... זוויות ולשחק איתם. כמובן שאני יכול את כל האזור הזה לקחת אותו ועם Alt שוב פעם לשכפל, אדביק לי אותו נגיד האזור הזה פה, אילו זאת אומרה לכם את הקו הירוק בדיוק איפה שאמור לנחות, ואת כל האזור הזה גם כן אני יכול לקחת ולשכפל ולהדביק אותו גם פה, ואת כל האזור הזה שוב פעם אני יכול לקחת ולשכפל, יכול תוך כדי גם ליצור לי איזשהו נפח ופשוט לקחת את כל האזור הזה ולתת לו איזשהו היבט של ימין, אם אני רוצה אני יכול פשוט לבחור את כל זה, לעשות לו כאן איזשהו דליט ולהעיף אותו, וגם את האזור הזה אני אמחק, אני פשוט יכול לקחת את זה שוב פעם ולשכפל עם Alt ולהביא לי אותו נגיד לפה וליצור לי כאן את המפנה אם אנחנו בעצם רוצים. עכשיו אני אקח את כל האזור הזה שוב פעם ועושה לו קוטרול 0, ו זה כלי של החץ הלבן והריבוע שמאפשר לכם סרטוט קל. אבל יש לכם פה עוד כלי סרטוט כמו הפן טול, שאיתו בעצם אנחנו יכולים לסרטט בצורה חופשית ולאו דווקא לעבוד אך ורק על מלבנים. כל נקודה שאתם רק רוצים אתם יכולים לסרטט בצורה ממוחשבת. כמובן שאנחנו יכולים גם לכלים האלה לתת להם אורך, רוחב ונפחים. אני יכול לסמן את כל האזור הזה ואוטומטית הוא אומר לכם שזה 90 מילימטרים, אנחנו יכולים לצמצם את זה נגיד ל-35 רק כדי להראות לכם. עכשיו, אני יכול גם את האזור הזה בעצם לסגור לי, אם אני בונה לי, ואם אני רוצה לעבוד בצורה טיפה יותר מדויקת, יש לכם פה View, Rulers, Show Rulers, אנחנו יכולים לבוא לסרגלים שלנו, לעשות את זה מכה שימני ולהפוך את זה לסנטימטר, פיקסל, פוינטים, מה שאתם רק רוצים, ואני יכול פשוט להוריד לי מהסרגל קווי עזר שהם בעצם אמורים לעזור לי בסרטוט אם אני רוצה נגיד לעבוד בצורה טיפה יותר מדויקת ולכוון דברים או לתת כאן מידות. אז זה כאילו בצורה החופשית שלי שהכנו את הדברים האלה. כמובן שאנחנו יכולים לצבע כל אזור, אני יכול לבוא לאזור הזה ולתת לו כאן איזשהו צבע שאני רק רוצה, או לעבוד אם אנחנו רוצים לתת עומק ונפח לגרפיקה, אנחנו נצטרך לעבוד בגוונים. לדוגמה ניתן לו נגיד את הגוון הזה, ולזה אני גם כן ניתן את הגוון הזה, ולזה אני גם כן ניתן את הגוון הזה, ועוד כל מיני דברים אני יכול לתת כאן, ואני הפעם ייצור פה משהו אחר, שהוא בעצם ייתן לנו איזשהו גוון של פאטרן, וייצור כאן איזושהי טקסטורה, מה שכל האזור הזה לא דייקתי, אני יכול לעבוד בכלל בצורה יותר מדויקת, אם אני אקח את כל המסמך שלי ויכניס לי אותו למצב של קווי מתאר, אני אלחץ קוטרול Y במקלדת שלי, והגעתי למצב הזה, ואני יכול להתקרב לכל אזור ואזור ולראות את כל החוסר דיוק שאני עבדתי קצת מהר. קוטרול Y מחזיר לי זה שוב פעם, ואני אבוא לפה וניצור לי כאן איזשהו פאטרן חמוד שייתן לי
איזושהי סתם טקסטורה להראות לכם את היכולות של האילוסטרטור. אני אבוא לפה ואני אצור לי כאן איזשהו משהו כזה, וגם את זה אני אקח לי ואבנה לי אותו כאן. אני אקטין את כל זה שיהיה לי כאן, אני אקח אותו ויזרוק לי אותו. כמובן שאנחנו יכולים להכניס פה גם תמונות וגם מיליון דברים אחרים. את כל האזור הזה אני אקח אותו ואני אעשה לו קוטרול C וידביק אותו בדיוק על עצמו, וכאן אני בעצם אתן לו איזשהו פאטרן שאני רק רוצה. אנחנו יכולים לראות את הפאטרנים שאנחנו יצרנו, וכמובן שאתם יכולים להכניס כאן תמונה או כל דבר אחר. בואו ניקח את האזור הזה גם כן ונשים אותו כאן בצד, ונראה איך אנחנו בעצם יוצרים משהו שמאפשר לכם סרטוט אבל בצורה אחרת. אני פונה לי פה את הריבוע שלי, ואני רוצה לחלוק לי אותו בעצם בצורה שווה. יש לנו כאן פקודה שנקראת Object Path, ופה יש לכם Split Into, ולחלוק לי אותו למיליון ואחד אלף קווים וחלוקות. יכול לבוא לכאן, אשר אותו, ולבוא לאזור הזה גם כן אם אני רוצה. לבחור כאן Shift לאזור הזה, ולהוריד את שניהם ביחד לאותו כיוון, או שאני פשוט נותן לו, נעשה קוטרול Z כרגע. אני אקח את האזור הזה, ואני אקח עם Shift לאזור הזה, ואני אקח את כל, נגיד לכיוון הזה, אתם קובעים לו בעצם איזה כיוון אתם רוצים להביא אותו. וכמובן אנחנו יכולים ליצור לי כאן עוד איזה שהם פרספקטיבות ועוד כל מיני דברים חמודים. אז זה ככה בצורה קלית על יכולות התוכנה. הכי חשוב זה באמת לדעת לעבוד על כלי הנקודות שאיתו אתם בעצם תוכלו לסרטט לכם כל צורה וכל דבר. אתם יכולים לראות גם שאילוסטרטור מראה לי בדיוק איפה לעצור, היא עוזרת לי בקו ישר להראות לי את הקו הישר של הצורה שלי. יכול לבוא לפה ולסגור אותו. כמובן שאני יכול לבוא לכאן ולהמשיך בקו ישר ולהוריד לכאן כל מיני פרמטרים. היא מראה לי, ממש מראה לכם איפה לעצור. אתם יכולים לראות את הפס הירוק הזה, אני לא יודע אם אתם רואים אותו, אבל הוא מאפשר לי בעצם לעבוד בצורה יותר חופשית. אז יש לכם עוד מיליון טיפים וטריקים באתר שלנו. בקרו אותנו סולו לימודי אילוסטרטור. קבלו הצעת מחיר איך ללמוד אונליין אחד על אחד מהבית עם מורה פרטי או מורה פרטית שמחוברים אליכם למחשב ולמדים אתכם איך לסרטט בתים או כל דבר אחר שאתם רק רוצים. שיהיה לכם המשך יום טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות. ביי ביי.